ערב טוב חברים, יום שלישי, די קלמרי. אני ואלון מנסים קצת להוציא קלמרי, אולי יבוא גם איזה סבידה סוף סוף. את האמת לא יצא לי ללכת הרבה העונה, וגם בפעמים שהלכתי לא היה חזק כל כך. אני מקווה שהיום יהיה שינוי במגמה, ואם יהיה אז נעדכן, שיהיה בהצלחה. טוב, אני עובד עם רולר של שימאנו סיינה 2500, חוט בד 06 ובובה פשוטה מספר 3 שעלתה 5 שקלים. בובה שכבר הביאה לא קלמרי אחד ולא שניים. מקווה מאוד שיהיה מוצלח. שיהיה לנו בהצלחה, בקיצור. אני מקווה שיהיו תוצאות היום. מגיע לנו. אמת? יאללה, שיהיה. יאללה, בהצלחה. יש? יש. טוב, יש לי פה משהו, אתה רואה שהוא מסתוב, אני כבר אביא אותו. שיהיה בהצלחה. הוא בא מרחוק. בוא נראה, מה אתה אומר, קלמרי או סבידה? ברח. חכה, חכה, אני מביא אותו, חכה. חכה, אני מביא אותו, ראיתי אותו פה. לא, הוא בא לי פה. איך אני מביא אותו? בשידור חי. בדרך כלל, מה שבורח ככה זה הסבידות. מה שאני עושה, אני זורק עוד הפעם לאותה נקודה ובהרבה מקרים הן חוזרות. אז בואו נראה. בהרבה מקרים הן חוזרות. הנה, הוא חוזר, הוא חוזר. אלון. הנה, הבאתי אותו. חוזר אליי. הוא לא גדול, אבל הוא חוזר. אופה, ברח. אני רואה אותו, אני רואה אותו. הוא שם. אופה. אני רואה אותו. תביא אותו, אה? כן. משחק, משחק, זה המשחק. ממש זרקתי לכיוון שלו עכשיו. אני מחכה שהוא יתקוף לי. זה אותו אחד של מקודם דרך אגב. הנה, הנה, הנה הוא בא. עכשיו הבאתי אותו. רואה אותו במים? אתה רואה? מבין את השיטה? ככה עבדנו. שלוש פעמים הוא ברח לי, שלוש פעמים. סחטן, 1-0, נמשיך הלאה. טוב, הנה הסבידה שלנו. הנה הסבידה. הנה הבובה ב5 שקלים. אולי הגזמתי, אולי 6 שקלים. אבל, מה שהכי חשוב פה, זה שאם אתם תופסים סבידה, ותוך כדי גלגול היא בורחת, לזרוק לאותה נקודה, לחכות קצת, לרוב הוא יתקוף עוד הפעם. מה שקרה לנו עכשיו זה 3 פעמים, הוא השתחרר, זרקתי לאותה נקודה עד שהבאנו אותו. נמשיך הלאה.